מוישה! כאן, אינדלה, כאן. מה אתה עושה שם על העץ? אני הייתי רוצה שאדון קליינפלד יהרוס אצלי קיר קטן בסלון. אין לך בושה, גברת בלום. כל אחד יכול לראות מה שיש לך בראש. מוכרח להראות לחתיכה שלך שאתה איך מתנהגים בחורה. אחרת החבר שלך ינקנק לך אותה מתחת לאף. אתה בטוח שזה בסדר? כיף קטן וזה עובר, יא שקור. אבל למה אני לא גדל? מה אני עושה לא נכון? אולי אני כבר אשאר ככה לנצח. יכול להיות שבאמת אתה ילד מיוחד. יכול להיות שאנחנו לא חכמים מספיק בשביל להבין את כל מה שקורה לך. אהבה זה כמה רגעים, אחרי זה מלחמה, אחד בשיגונות של השני.